אני שירן גולן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס, מתעסקת בתחומים של Machine Learning, Big Data והאצת ביצועים במטלאב. היום באמת אנחנו הולכים לדבר על סוג של האצת ביצועים, אנחנו נדבר על Parallel Computing, עיבוד מקבילי. האוטליין של היום יהיה קודם כל להבין בכלל מה זה Parallel Computing, להבין מה האופציות שלנו, ואנחנו נראה כמה דוגמאות, מה אפשר לעשות עם היכולת הזו. נדבר קצת על השימוש הנפוץ ביותר של ה-Parallel Computing, זה נקרא Power4, לולאה המקבילית, ונדבר קצת על טיפים איך להשתמש בזה נכון, וגם קצת דברים יותר מתקדמים שאפשר לעשות במטלאב מעבר ל-Power4. אז נתחיל, בעצם כשאנחנו מדברים על האצת ביצועים, אנחנו מדברים על שלוש גישות אפשריות. הגישה הבסיסית זה האצת ביצועים במטלאב עצמו, במטלאב הטורי, כשאנחנו לא מדברים על עיבוד מקבילי. טריקים ושיטות של תכנות נכון, כמו pre-allocation או וקטוריזציה, הם שיטות שיכולות לעזור לנו לנהל נכון את העבודה במטלאב, תכנות ביצועים ושימוש בזיכרון. וזו הגישה הראשונית, זה הדבר הראשון שנרצה לעשות כשאנחנו באים להאיץ ביצועים. הדבר הבא, אחרי שבעצם מיצינו את היכולות שלנו וראינו שאנחנו עושים תכנות נכון, נקרא לזה, במטלאב, אנחנו נעבור לדבר על עיבוד מקבילי. מה זה אומר? אנחנו נרצה להשתמש במשאבים נוספים שיש לנו, אם זה ליבות נוספות, אם זה מעבדים נוספים, אם זה GPU, או באמת קלאסטר של מחשבים שיש לנו שם הרבה מאוד יכולת מחשוב, בעצם למנף יכולות מחשוב נוספות. כשאנחנו מדברים על Parallel Computing, אנחנו מדברים באמת על להשתמש בכמה ליבות נוספות שיש לנו, על מעבדים, למשל 4 ליבות במעבד שרובנו משתמשים, וזה בעצם האזור שאנחנו נהיה בו היום. אפשר גם לדבר על רמה שלישית של האצת ביצועים, מעבר לשימוש במשאבים שיש לנו, אלא לצאת מהמטלאב, כלומר להעביר את הקוד שלנו במטלאב, להיות קוד שרץ C ישירות על המעבד, או אולי קוד קודה, ויש לנו גם כלים שעוזרים לנו לעשות את זה, זה במקרים מאוד מסוימים יכול לתת לנו האצה. אז למה בכלל לעשות Parallel Computing? אנחנו רוצים לקבל תובנות יותר מהר, ויש לנו את היכולת. היום החומרה היא כבר לא יקרה כמו פעם, ואנחנו יכולים להרשות לעצמנו להשתמש ב-GPU'ים, או במעבדים מרובי ליבות, או בקלאסטרים, בקלות להאיץ את הקוד. למה לעשות את זה עם MATLAB? כי זה קל. אנחנו בעצם ניקח את הקוד MATLAB שלנו, ובלי הרבה שינויים בקוד נוכל לעבור מסביבה שרצה על המחשב ובאופן טורי, לקוד שרץ באופן מקבילי. ככה נוכל בעצם להשקיע את הזמן שלנו בפיתוח ההנדסי, ולא בתכנות, איך לתכנת את זה שזה יותר מהיר, אלא באמת שינויים מינימליים נוכל להאיץ את הקוד שלנו. חשוב אולי גם לציין שלמטלאב יש built-in multi-threading. מה זה אומר? אנחנו בעצם מאחורי הקלעים, מטלאב יודעת למקבל, גם אם אין לכם כלים של עיבוד מקבילי, וגם אם לא חשבתם או ידעתם מה זה עיבוד מקבילי, כמו, פונקציות כמו FFT או EIG, SVD, זה פונקציות שמאחורי הקלעים כבר משתמשות, אם אפשר, בכמה ליבות שלנו במחשב. אז זה קורה מאחורי הקלעים. אנחנו לא מדברים על ה-multi-threading הזה, היום אנחנו נדבר על explicit multi-threading, אנחנו רוצים באופן מפורש לגרום למטלאב לעבוד על כמה ליבות, להגדיר איפה ואיך. אז מה זה בעצם אומר לעשות Parallel Computing? כשאנחנו מסתכלים על מטלאב, אז יש לנו את הקליינט, זה הדסקטופ שלנו, המטלאב הנחמד עם הגוי שאנחנו רואים מולנו. אבל אנחנו יכולים גם לפתוח עוד ליבות, עוד workers. Worker הוא למעשה מנוע חישובי קטן של מטלאב שרץ על ליבה אחרת, בלי הגוי. זאת אומרת, זה רק המנוע החישובי, אין לנו שם את הגוי, ואנחנו יכולים להשתמש במנוע החישובי הזה לעשות פעולות במקבילי. כי ברגע שיש לי כמה וורקרים פתוחים, אני יכולה לכל אחד מהם לתת משימה אחרת, וככה למנף את החומרה שיש לי. אז זו הפרדיגמה שאנחנו מסתכלים עליה. יש דברים שהם פשוט ניתנים למקבול באופן מביך, inversely parallelism. זה אומר שיש דברים שהם פשוט מושלמים לעיבוד מקבילי, למשל אם אנחנו עושים סימולציות מונטה קרלו, או שאנחנו עושים איזושהי סקירה של ערכים שונים בסימולציה שלנו, אין תלות בין כל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לבדוק, להריץ את אותו קוד בדיוק, פשוט עם מספרים אחרים, ולכן זה די מביך לא לעשות מקבול כאן, בגלל זה קוראים לזה inversely parallel, וזה מצבים שהם אידיאליים לעיבוד מקבילי, גם מצבים נוספים יכולים להתאים,
אנחנו נראה בהמשך. כדי שנוכל להריץ את את הקוד שלנו במקביל, אנחנו צריכים את ה-PCT, ה-Parallel Computing Toolbox. במצב שיש לנו את ה-Toolbox הזה, יש לנו למעשה בטאב ההום, תפריט נוסף שנקרא Parallel, מאפשר לנו לשלוט ביכולת הזו של פתיחת workers נוספים, של שימוש בעוד ליבות, גם על המחשב האישי וגם על קלאסטרים. כשאנחנו מדברים על קלאסטרים, אז בעצם יש לנו כבר כמות גדולה יותר של ליבות, על איזשהו אשכול מחשבים, על איזשהו קלאסטר. אנחנו מגדירים את הפרופיל של הקלאסטר הזה, אחרי שהחבר'ה של IT הקימו לנו אותו יפה ונתנו לנו את הפרטים. יש לנו כבר הרבה מאוד וורקרים, ולמעשה כדי לעשות סקייל ולעלות מקוד שרץ באופן מקבילי, ככה אולי בצורת פרוטוטייפ על המחשב האישי, כדי לעלות לרמה שבה אני מריצה על קלאסטר, אני צריכה כלי שנקרא MATLAB Distributed Computing Server, ומבחינת הקוד, הדבר היחיד שאני אצטרך לעשות זה להגדיר למטלאב איפה לרוץ. באמצעות פונקציה היא נקראת parpool. parpool לא קל, המשמעות שלה זה להריץ על הפול, שזה בעצם אוסף הוורקרים הלוקלי, ואם אני ארצה לעבוד כבר על קלאסטר, אני אוכל להגדיר parpool cluster. כאשר את קלאסטר כבר קינפגתי באותו תפריט שראינו קודם, שמגדיר מיהו הקלאסטר. אז התהליך כאן של הסקיילינג אפ הוא מאוד פשוט, יש לנו את האופציה לעשות פרוטוטייפינג בלי גישה לקלאסטר ולאחר מכן להריץ את הקוד שלנו מרחוק. אז איך עושים את זה? מה היכולות שלנו בעצם בפארלל קומפיוטינג? יש לנו שלוש רמות, נתחיל מהרמה הראשונה, הרמה הראשונה היא מאוד פשוטה, יש פונקציות שמאפשרות לנו להריץ במקביל בלי להתאמץ יותר מדי, אלא רק להגדיר איזשהו דגל. אז פונקציות בטולבוקסים מסוימים, זה יכול להיות הטולבוקסים של עיבוד תמונה או עיבודות, יכולות לקבל דגל שאומר להם לרוץ במקביל, וכבר בתוך הפונקציה יש איזשהו חלק, כנראה שזה לא יהיה כל הפונקציה, אלא איזשהו חלק בחישוב שיוכל לרוץ במקביל ובעצם להאיץ את הביצועים של אותה פונקציה. אז יש כאן כמה דוגמאות לטולבוקסים שיש בהם פונקציות כאלה, אתם יכולים להיכנס לאתר של מטרוס או לדוקומנטציה, ולראות איזה פונקציות יש בכל טולבוקס שיכולות לרוץ במקביל. יכול להיות שכבר עכשיו בקוד שלכם יש פונקציות שאפשר להריץ באופן מהיר יותר וככה לחסוך לכם זמן בתהליך הפיתוח. הרמה השנייה בעצם היא מדברת כבר על פונקציות שיודעות לקבל משתנה מסוים, ובהתאם למשתנה להחליט האם לרוץ במקביל או לא. מה זה אומר? יש לנו משתנים מיוחדים. בהקשר של GPU זה יקרה GPU Array, בהקשר של פרלל על גבי מספר ליבות זה יקרה Code Distributed. זה איזשהו טיפוס משתנה שאנחנו מגדירים במטלאב, על ידי זה שאנחנו לוקחים למשל מטריצה ואומרים לה שעכשיו היא הופכת להיות GPU Array, על ידי פונקציה פשוטה שנקראת GPU Array. ברגע שהמטריצה היא כבר לא סתם מטריצת דאבל, אלא היא מטריצה מסוג GPU Array, אפשר לשלוח אותה לפונקציות. הפונקציות האלה שאפשר לראות, אפשר לראות את הרשימה בלינק שמצורף כאן למטה, זה פונקציות שיודעות לקבל או טיפוס משתנה רגיל או טיפוס משתנה של GPU Array, ולפי זה להבין האם לרוץ על ה-GPU או לרוץ על ה-CPU. באותו אופן, Code Distributed, אם פונקציה מקבלת משתנה דאבל רגיל, היא רצה רגיל על ה... ליבה בסשן הפתוח של MATLAB, אם היא מקבלת קוד דיסטריביוטד, היא יודעת לרוץ במקביל. אז אלה למעשה, זו למעשה גישה שנייה שבה אנחנו משתמשים ב-overloaded functions, overloaded זה אומר שהפונקציה יודעת לפעול שונה בהתאם לסוג של האינפוט שהיא מקבלת, וכדי לראות איזה פונקציות יודעות לעשות את זה, אפשר גם להיכנס לדוקומנטציה, יש כאן שני לינקים בעצם, כי אחד, העליון מדבר על קוד דיסטריביוטד, איזה פונקציות יודעות לקבל קוד דיסטריביוטד, ושני מדבר על איזה פונקציות יודעות להריץ, GPU Array. הרמה השלישית שלנו הרמה השלישית שלנו באפשרויות היא רמה קצת יותר גבוהה, להשתמש במבנים קצת יותר מורכבים למי שרוצה ממש לשלוט באופן העיבוד המקבילי, ולהגדיר בדיוק מה קורה בין הליבות, איך הן רצות, אולי ליצור תקשורת בין הליבות וכן הלאה. אז זו הרמה השלישית, היא קצת רמה יותר מתקדמת, מי שרוצה להשקיע קצת יותר זמן ולעשות אופטימיזציה קצת יותר גבוהה של האיגוד המקבילי שלו. אז בואו נראה איזו דוגמה. בדוגמה הזו אני משתמשת בפונקציה מהאופטימיזיישן טולבוקס.
המטרה של הדוגמה הזו היא למעשה לחסות כמה שיותר שטח באמצעות אנטנות סלולריות. אז יש לי אנטנות שמכסות גדלים שונים בשטח, ואני רוצה לפרוס את זה בצורה אופטימלית, ככה שאני מכסה כמה שיותר שטח ובעצם יוצרת כמה שפחות חפיפה. אז באופטימיזיישן טולבוקס יש לנו פונקציות שיודעות לעשות את תהליך האופטימיזציה. הפונקציה שאנחנו נשתמש בה במקרה הזה נקראת f-con. ואני כבר למעשה הרצתי את האפליקציה הזו כדי לחסוך לנו זמן, ואני אריץ את זה פשוט שנית. אתם רואים שיש לי כאן שתי אופציות הרצה, סיריאל ופרלל. סיריאל למעשה לא משתמש בדגל הזה שאפשר להגדיר לפונקציה, הוא אומר לפונקציה לרוץ באופן רגיל בלי פרלל פול. האופציה השנייה תרוץ באמצעות הדגל הזה, כלומר אותה פונקציה שפשוט הרמתי לדגל תרוץ היא במקביל. מה שקורה בפונקציות האופטימיזציה, אפשר למקבל את תהליך החישוב של ההפרשים הסופיים כשאנחנו מחשבים גרדיאנט. ולכן הפונקציה הזאת כן יש בה איזשהו חלק, זה לא כל הפונקציה, אלא איזשהו חלק מהפונקציה שיודע לרוץ במקביל. אז אני אריץ את זה רק כדי שנבין את התהליך. למעשה יש כאן תהליך איטרטיבי, אפשר לראות כאן את מספר האיטרציות, שמנסה להגיע למינימום המקומי או הגלובלי כדי לחסות את השטח כמה שיותר בצורה אופטימלית. וכאן בעצם אני מודדת גם את זמן הריצה, אפשר לראות שהשיפור שאפשר להגיע אליו הוא באזור ה-1.7 במקרה הזה, נורא תלוי בסביבת ההרצה, כרגע זה 1 נקודה, קיבלתי 1.3. זה בעצם קיבלתי על ידי שימוש ב-4 ליבות שיש לי במחשב. אז מבחינת הקוד אפשר לראות איך זה נראה, אני אגש לשורה שבה זה קורה. אוקיי, אז יש לי את הפונקציה f-con, זו פונקציה מהאופטימיזיישן טולבוקס של MATLAB, היא בעצם פותרת לי כאן איזושהי בעיית אופטימיזציה, ואני רואה שהיא מקבלת איזשהו struct, options, שיש בו דגל, use parallel. אוקיי, אז הייתי צריכה להגדיר use parallel always, use parallel never, וככה בעצם שלטתי ביכולת של הפונקציה לרוץ במקביל או לא. אז אתם אומרים, אוקיי, אבל השתמשת ב-4 ליבות, אז לא הגיוני שנקבל הצעה פי 4, אז התשובה היא לא, גם כי יש אוברד מסוים לניהול של הפתיחה של הפרלל פול וההרצה והתקשורת בין הליבות, בין הקליינט והוורקרס. ודבר נוסף זה שבאמת לא כל הפונקציה רצה במקביל, אלא רק חלק ממה שרץ פה, ואני מתזמנת, שימו לב שאני מתזמנת פה את f-con כולה. ולכן ההצעה היא כמובן לא פי 4, אלא איפשהו באזור ה-פי 1.5. אז באמת בדוגמה הזו יכולנו לראות איך פונקציה מובנית מאחד הטולבוקסים, ראינו מקודם שזה קורה, שזה משהו שנתמך במספר טולבוקסים או בטולבוקס יחיד, איך באמצעותה אני יכולה פשוט להשתמש ולמנף את הליבות הנוספות שיש לי במחשב או בקלאסטר, בלי להתאמץ יותר מדי. אז מבחינת ה-Optimization Toolbox, אולי כדאי להכיר ככה כמה דוגמאות, f-con, f-minimax, f-anc, זה פונקציות שיודעות לפתור בעיות אופטימיזציה מסוגים שונים, עם אילוצים, בלי אילוצים, בעיות מינימקס של תורת המשחקים, והן יודעות לרוץ במקביל, באמצעות דגל. אז אפשר בכל טולבוקס שאתם עובדים בו, לבדוק אילו פונקציות נתמכות להרצה במקביל, ואולי פשוט להוסיף להם דגל ולהרוויח זמן. אז זה הדוגמה הזו. בואו נדבר טיפה על Power4. מה זה Power4? אז Power4 היא למעשה לוקחים לולאה, לולאת 4 שאנחנו מריצים במטלאב ומוסיפים את האותיות PAR. בשלב הזה אנחנו הפכנו ללולאה מקבילית, כלומר לולאה שמטלאב מזהה את מילת הקוד Power4, מבין שהוא צריך לחלק את העבודה בין כמה וורקרים, הוא מפצל את המשימות בין מספר הוורקרים האלה, ולבסוף מחזיר את כל התוצאות למשתנה שצריך. אוקיי, מה חשוב לנו שיקרה במצב כזה? שכל לולאה לא תלויה בלולאה הקודמת. ברגע שיש תלות, MATLAB כבר יזהה את זה ברמה הסטטית ויגיד לנו שאי אפשר להריץ את זה בצורת Power4. יכול להיות שברמת הקוד שלנו נוכל לעשות שינויים בצורה כזו שכן ניתן יהיה להריץ את זה במקביל, צריך קצת אולי לחשוב ולהבין איך כן להתאים את זה לצורה מקבילית. אז זו לולאת ה-Power4.
בואו נראה דוגמה לזה. בדוגמה הזו אנחנו נפתור איזושהי בעיה, איזושהי משוואה דיפרנציאלית שמתארת מסבכים. אז הדבר הזה פה זה מסבך, כמו במגדל אייפל, יש לנו מסבכים. ויש לו כאן משוואה דיפרנציאלית שמתארת שקיעה של מסבך. אז אני אשתמש בעצם בפרלל פול. נפתח את האפליקציה. אז האפליקציה הזו למעשה תבדוק לנו עבור ערכים שונים של מבנה המסבך, המבנה ההנדסי הזה, כמה שקיעה אנחנו עלולים לקבל, מה גודל השקיעה, הדיפלקשן. אז טראס דיפלקשן, טראס זה אותו מסבך, דיפלקשן זו השקיעה. אני למעשה כאן מגדירה את הפרמטרים של המבנה עצמו, כמה מוטות יש שם ומה מספר החתכים. והדבר הזה, למעשה האפליקציה הזאת בנויה באמצעות האפ דיזיינר. מי מכם שמכיר אולי את היכולת של מטלאב לבנות גוי, הגרסה הישנה יותר נקראת גייד. הגייד עדיין נתמך, אבל החל מ-2016 למעשה נכנסה יכולת חדשה, היא נוחה יותר מבחינת הבנייה של האפליקציה, היא מובנית עם יותר יכולות גרפיות, כמו שאתם רואים כאן, יש כאן כל מיני גאדג'טים, מכוונים מגניבים כאלה שאפשר להוסיף. אפשר להגיד שב-2017B, גרסת 2017B, כבר כל היכולות שהייתם מצפים שיהיו מהאפליקציה הזאת כבר קיימים. אז אם אתם ב-2017B ואתם צריכים לבנות גוי, הייתי הולכת על האפ דיזיינר. לפני זה לא בטוח, הייתי בודקת, אולי יש בדוקימנטציה השוואה ביניהם, אז אפשר להחליט לפי זה, אם להשתמש בגייד או באפ דיזיינר. וככה זה נראה, אז ככה שתכירו בעצם מה אנחנו רואים פה. שימו לב שיש לי כאן סימון של הפאר פול שהוא כבר און. מה זה אומר שהפאר פול הוא און? אני כבר רימיתי, כבר לפני שבכלל התחלנו את הסשן עשיתי את זה. אז אתם יכולים לראות שכאן בצד שמאל, ברגע שיש לנו את הפרלל קומפיוטינג טולבוקס, מעבר לזה שיש לנו את התפריט פרלל שראינו מקודם, הדבר הזה, אז מעבר לזה יש לי גם את הסימון למטה שאומר לי האם הפרלל פול עובד או לא. אם אני לוחצת עליו אני יכולה לכבות את הפרלל פול, אני יכולה להגדיר את ההגדרות שלו כאן בצד שמאל למטה, וברגע שהפרלל פול הוא סגור אז הלחיצה על הכפתור הזה נותנת לי אופציה של לפתוח אותו. אז עשינו כבר פתוח. מה זה אומר? מטלאב כבר הסדיר את כל מה שהוא צריך כדי להקצות לעצמו את הריסורסים, את הליבות האלה שאני רוצה להשתמש בהם, ולכן כאן זה כבר מסומן לכאון, אני לא צריכה להדיק. אז אני יכולה להריץ את הדבר הזה בצורת פור, שזה אומר שכל צמד פרמטרים שאני אריץ ירוץ אחד אחרי השני, זאת אומרת באיזושהי לולאה. אז אפשר גם לבוא ולראות את זה בקוד. למעשה הגדרתי כמה פונקציות, יש לי את הפרמטר סוויפ פרלל, פר אפיבל וסיריאל. אז אנחנו נראה את ההבדל בין האופציות האלה. אוקיי, אז זה רץ לנו פה. אז אתם רואים שהצגתי את התוצאות, הצגתי עבור כל צמד פרמטרים את ה-deflection, את השקיעה שקיבלתי, וגם תזמנתי את זה. אז הריצה האחרונה לקחה לי כ-36 שניות. כאן רצתי למעשה באמצעות 4. עכשיו אני אעבור להריץ את זה באמצעות power 4. power 4, כמו שהזכרתי קודם, בעצם מחלק את העבודה בין מספר וורקרים. Okay, אז כמספר האיטרציות שיש לי, כמספר הקומבינציות של פרמטרים שאני רוצה להריץ, יהיו לי מספר הוורקרים, מספר המשימות שהוורקרים יקבלו. Okay, אז הפאר 4 רץ, אני רואה שהפרלל פול שלי הוא פתוח, הוא פתוח מ-10 ו-10. אוקיי, נחכה לזה. והדבר הבא שאני ארצה להריץ זה פאר אפיבל.
Parafibal עדיין לא דיברתי, אז אני אספר לכם מה זה אומר. אז Parafibal בעצם מאפשר לי להריץ באופן אסינכרוני את המשימות האלה על הוורקרים. מה זה אומר? זה אומר שאני שולחת משימה לוורקר, ואז הקוד של המטלה ממשיך לרוץ. מה שקורה בפאר 4, כמו שראיתם כאן, למעשה אנחנו מקבלים את התוצאה רק... רק בסוף הריצה של כל המשימות. כלומר, רק ברגע שסיימנו את כל האיטרציות, אנחנו נקבל את התוצאה. זאת אומרת שפאר 4 סוג של משהה אותי, הוא בעצם מעכב את הריצה. כשאני אריץ עם פאר אפיבל, כמו שאתם יכולים לראות בדוגמת קוד הזו, אני למעשה אשלח משימה לכל אחד מהוורקרים. אז אני עושה כאן איזושהי לולאת 4 שקוראת לפאר אפיבל 10 פעמים, ובכל פעם פאר אפיבל שולח משימה אחת לוורקר אחד. הסיבה שאני צריכה לעשות את זה בלולה זה כי בעצם פאר אפיבל לא עוצר את הריצה, אלא ממשיך לרוץ במטלאב. אז אני בעצם שולחת משימה ואז שולחת משימה ואז שולחת משימה, ולאחר מכן אני ארצה ליצור איזושהי לולאת 4 שתדע לקבל את התוצאות. אז יש לי פונקציה שנקראת fetch next. פונקציה fetch next למעשה אוספת את התוצאה מהוורקר שסיים. אז אם יש וורקר שסיים, היא תאסוף ממנו את התוצאה, והיא תגיד לי גם ממי אספה את התוצאה. אז זו שיטה אחרת לנהל בעצם את העיבוד המקבילי שלנו. יש מצבים שבהם נוכל לקבל תוצאות יותר טובות מפאר 4, במצבים אחרים אולי תוצאות פחות טובות. נורא תלוי גם איך, מה אנחנו עושים וגם איך חילקנו את זה. בין הוורקרים, זאת אומרת, מה כל משימה מכילה, האם היא מכילה צמד פרמטרים אחד שאני בודקת, או אולי שש משימות שאני שולחת לכל וורקר, כי בכל זאת לתקשורת יש לנו overhead. אז זה בעצם המשמעות של פאר אפיבל, שתכף נגיע לאופציה הזו. כרגע סיימנו להריץ את פאר 4, ואני רואה שהצלחתי להריץ, הרווחתי בערך 10 שניות מהריצה הזו. באמצעות פאר 4. אז אנחנו נמשיך לדבר רגע על פאר 4, הוספתי כאן עוד אופציה שנקראת use after each. אוקיי, אני אריץ את הדבר הזה, בואו נבין מה זה אומר. אז באמצעות after each, למעשה זה משהו שהתווסף רק ב-2017A, כלומר אם אתם עובדים עם גרסה נמוכה יותר אז אין את היכולת הזו עדיין. אני יכולה להוסיף בעצם תוך כדי שאני מריצה parallel pool, איזושהי פונקציה שתרוץ על כל משימה שנגמרת. אז במקרה הזה אני קודם כל מגדירה לפני הלולאה את ה-parallel pool data queue, ואז אני מגדירה ש-after each, אחרי כל משימה של worker, תפעיל את הפונקציה שההנדל שלה הוא האינפוט השני, פונקציה fun. בתוך הלולאה אני אגדיר send, תשלח את התוצאות שקיבלת, סליחה, תשלח את הדאטה, את התוצאות שקיבלת, ל-D, לדאטה קיו הזה. וככה אני בעצם אולי מייעלת קצת את העבודה שלי עם הפאר 4, כי אני מגדירה, ברגע שסיימת לבצע איזושהי פעולה, בוא תריץ עוד משהו. ובדרך כלל זה ישמש אותי לדברים כמו ויזואליזציה של התוצאות החלקיות, ככה אולי אני אהיה קצת יותר מודעת למה קורה בזמן הריצה, ואיפה אני נמצאת במהלך הריצה, אולי אני אוכל להשתמש בתוצאות החלקיות האלה, אולי גם להציג איזשהו progress bar, איזשהו מד התקדמות של הקוד. אז זה מה ש-after each ו-send יכולים לשמש אותנו. אז בקוד שלנו השתמשתי גם ב-after each וב-send, וזה העריך לי קצת את זמן הריצה דווקא, זה העריך לי את הריצה ל-23 שניות, אבל ברגע שאני עושה את הדבר הזה, אני בעצם יכולה להציג באופן חלקי את התוצאות. אז אתם יכולים לראות שבפאר 4 הייתי צריכה לחכות שכל התוצאות יסתיימו, ורק אז הצגתי את המסבך הסופי, את התוצאה של הדיפלקשן הסופית. וכאן אני בעצם מריצה, ותוך כדי שאני מריצה את הפאר 4, אני מציגה את התוצאה החלקית. אז אתם יכולים לראות שהמסבך, הגרף שלי נוצר בצורה חלקית והדרגתית, תוך כדי זמן הריצה. כשאני מדברת על ריצות ארוכות, זה יכול לעזור לי להבין אם הקוד שלי נכון, אם התוצאות הן מה שהייתי מצפה, אולי להפסיק את הריצה אם זה לא מה שחשבתי שצריך לקרות, וזה בעצם השימוש שלי ל-after each.
אז בואו נעבור לפארף איוואל. פארף איוואל כבר הצגתי קודם, וכאן למעשה יש לי איזשהו עיבוד אסינכרוני. אז בפארף איוואל יהיו לי שתי לולאות, שתי לולאות פור רגילות, שהראשונה קוראת לפארף איוואל עם מספר מסוים של משימות, והשנייה אוספת את התוצאות מהוורקרים. אז אנחנו נראה את זה גם בקוד שלנו. אני למעשה אעשה כאן איזושהי השוואה בין האפשרויות קוד שהרצנו עכשיו. אז אפשר לראות שפארף איוואל באופן מפתיע רץ יותר מדי מהר ממה שהייתי מצפה. בדרך כלל זה יוצא די דומה. זה גם תלוי בסביבה של המחשב. כרגע אני מרצה את זה על המחשב האישי, רצים לי כאן כל מיני דברים ברקע, ויכול להיות שבאמת קיבלתי פה באופן מפתיע פארף איוואל שרץ מאוד מהר. אז אני כרגע רוצה להשתמש בכפתור הזה שעשיתי compare code, מאחורי הקלעים השתמשתי בפונקציה שנקראת vsdiff, visual different. בואו נראה את ההבדל בעצם בקוד בין for ל-par4. אז נפתח לי פה חלון ויזואלי, שאני יכולה להשוות כאן בין הקוד של שתי האופציות. אני יכולה לראות שאין הבדל באף שורת קוד, זה מצומצם קצת בגלל שאני פה בוובינר, אז אני רואה פה שההבדל הוא בסך הכל 4 שהפך ל-par4, okay, ואני אדפדף עוד למטה, אני רואה שאין שום הבדל נוסף. אז למעשה המחיר מבחינתי לעבור מעיבוד סיריאלי, באמצעות לולאת 4, לעיבוד מקבילי באמצעות par4, זה היה פשוט להוסיף 3 אותיות, והרווחתי אחוז יפה מזמן הריצה, כמו שראינו פה, כמעט חצי. בואו נשווה לרגע בין par4 לפארף איוואל. או שבואו נתחיל מפארף4 לאפטר איץ'. אני משווה בין par4 לפar4 עם after each, היכולת שהזכרתי שהצטרפה ב-2017A. אז אוקיי, אז זה הכל, אני רואה שהוא דומה, אין שום הבדל גדול. אני רואה שלפני הלולה הוספתי באופציה של after each את הפתיחה של הדאטה קיו, והגדרה של איזה פונקציה להריץ אחרי כל משימה שרצה בוורקרים. הגדרתי שהפונקציה שתרוץ היא update plot, ולכן ראינו שהplot התעדכן באופן הדרגתי ולא באופן מיידי אחרי סיום הפאר4, כמו שראינו בגרסה הראשונה. השתמשתי בתוך הלולה בסנד, אז אני שולחת את התוצאות של האיטרציה הזו ל-D, וככה מציגה את התוצאות החלקיות, וכאן הגדרתי פשוט כפונקציה לוקלית את update plot. אוקיי, אז אלה ההבדלים בעצם בין הפאר4 לבין הפאר4 עם after each. בואו נראה את הדבר האחרון, זה בעצם הבדל בין par4 על parf eval. okay, אז הקוד כאן הוא דומה, אני רואה שכאן הוא כבר מתחיל להיות די שונה. אז אם בpar4 היה לי בסך הכל את לולת הpar4, כאן זה כבר דרש ממני קצת יותר עבודה, קצת יותר לנהל מה קורה בין האיטרציות. אז הגדרתי פה איך אני בכלל מחלקת את הכמות של המשימות שיש לי. אז יש איזשהו כלל אצבע שאומר, קחו את סך כל הוורקרים, מספר הוורקרים, תכפילו ב3 את המספר הזה, ותחלקו את המשימות למספר הזה. כלומר, אם יש לי 50 אופציות של פרמטרים שאני רוצה לבדוק, אז אני אשתמש ב-50 חלקי 3 אופציות, 50 חלקי סליחה, 12, ואני מריצה כאן לולת פור שמשתמשת בפארף איוואל. אני בעצם קוראת לפארף איוואל שוב ושוב, וממשיכה לרוץ, כי אמרנו שפארף איוואל מריץ באופן אסינכרוני, הוא לא עוצר לי את הריצה, בניגוד לפאר4. יש לי כאן לולת פור נוספת, לולת הפור הנוספת היא בעצם קוראת ל-fetch next. אוקיי, אז fetch next אוספת את התוצאות שכבר מוכנות, כלומר תוצאות שוורקר כבר סיים להריץ, ומציגה אותן. אז גם בפארף איוואל אני בעצם יכולה להציג את התוצאות באופן הדרגתי, וכאן יש לי פונקציות עזר שהשתמשתי בהן. זה אומר שכבר זה דרש ממני קצת יותר עבודה, אבל עדיין זה בסך הכל חלוקה של הקוד למשימות באמצעות שתי לולאות פור. אז אלה האופציות שראינו, אפשר להריץ שוב את פארף איוואל ולראות שוב מה נקבל, האם זה יהיה אותו דבר, וגם בפארף איוואל הצגתי את התוצאות באופן הדרגתי.
אוקיי, אז בואו נדבר רגע על, על פאור 4. איך נכון לעשות את זה? קצת טיפים, קצת good practices. צריך שהאיטרציות שלנו יהיו בלתי תלויות. אנחנו צריכים שהסדר לא ישנה לנו, מאחר שמטלה מנהל את השליחה של המשימות לוורקרים, אנחנו נקבל כל פעם סדר אחר. כלומר, אם תריצו פאור 4 ולאחר מכן תריצו שוב פאור 4, הסדר של הפעולות של המשימות כנראה יהיה שונה, ולכן הסדר צריך להיות לא חשוב בין האיטרציות. יש דברים שאנחנו לא יכולים לעשות בפאור 4. הסיבה היא שמטלה באופן סטטי מזהה את מילת הפאור 4, באופן סטטי הוא מזהה מי המשתנים שצריך לשלוח לווקרים השונים, איך לנהל את השליחה הזו, ולכן אי אפשר למשל לעשות לו לואוד, ולהביא משתנים שהוא בכלל לא מכיר אותם, כי באופן סטטי הוא לא יוכל לזהות מי הם המשתנים האלה, והאם הם חלק מהשליחה לווקרים השונים. אי אפשר להשתמש בברייק, בריטרן, באיבל, איבלין, אסיינין, אי אפשר להכיל עוד פאור 4, אי אפשר לקרוא לסקריפטים, אבל אם כן חשקה נפשכם ונורא רציתם להשתמש בלואוד או באבל או באבל אין למשל, אז מה שטריק שאפשר לעשות זה להשתמש בפונקציה ולעטוף את החלק הזה שאנחנו רוצים להשתמש בו ואסור ומטלאב לא ייתן לנו בתוך פונקציה, ואת הפונקציה הזו להכניס לתוך הפאור 4. בשלב הזה מטלאב יגיד, אוקיי, יש פה פונקציה שעושה כל מיני דברים, אני לא מזהה בתוכה האם יש לואוד והאם יש בעיות, והוא ייתן לנו כן להריץ. אז כן אפשר לעקוף את המגבלות האלה. הקוד אנלייזר, אותו ניתוח סטטי של הקוד, יגיד לנו האם יש לנו בעיות בפאור 4 או לא. כדאי להכיר שכשהוא בא ומנתח בצורה סטטית את הפאור 4, הוא מנסה לסווג כל אחד מהמשתנים בתוך לולת הפאור 4 סוג מסוים מתוך שישה. אפשר לקרוא בדוקומנטיישן, יש כאן גם לינק באתר או בדוק, על classification of variables in power for loops. יש כאן שישה סוגים, למשל איזשהו משתנה שכל הוורקרים צריכים להשתמש בו. אז יש לו שם מסוים. וכך הוא מסווג ומחפש, לפעמים הוא יציג לנו איזושהי הערה, זאת תהיה אפילו לא שגיאה, זאת תהיה הערה שתגיד, אני לא יודע לסווג את הטיפוס, את המשתנה הזה לאחד מהשישה דברים, אולי יש כאן איזושהי לוגיקה לא טובה וכדאי יהיה לנו לבדוק. אפשר לקרוא קצת יותר על פאור 4 גם בבלוג של מטוורקס, יש כאן לינק בבלוג של אורן שור, אם אתם מכירים אותה. עוד דבר שאי אפשר לעשות, כמו שציינתי, זה לעשות לולת פאור 4 בתוך לולת פאור 4. מה שכן, אם יש לכם איזושהי nested loop, איזושהי לולה מקוננת שאתם כן רוצים להריץ אותה באופן מקבילי, עדיף לכם להריץ את הלולה החיצונית, את ה-major loop כ-power 4 ולא את הלולה הפנימית, בגלל שיש לנו overhead יותר גבוה ל-power 4, אז נעדיף שזאת תהיה הלולה החיצונית ולא הפנימית. Okay, בואו נראה ככה בשביל הספורט, מה קיבלנו בפער הפיבל השני, קיבלנו 18 שניות, יפה. זה הכי יפה שקיבלתי עד היום. אז הפער הפיבל במקרה הזה עבד די טוב. קצת להכיר עוד דברים שיש, אז בגדול פער 4 ופונקציות מובנות, זה שני הדברים הכי שימושיים והכי נפוצים שאנחנו עושים בהקשר של פער 4, וגם GPU array בהקשר של עבודה לגבי GPU. יש עוד יכולות, אז דיברנו היום על פאר פיבל, יש עוד דברים שאפשר להשתמש בהם, כמו Batch, Distributed ו-Co-Distributed שהזכרתי קודם, SPMD, שזה Single Program Multiple Data, LabSend, LabReceive, קצת אולי להכיר מה זה אומר, אז Batch למשל יודע לשלוח משימה לוורקרים, באמצעות איזושהי פונקציה או סקריפט, באופן אסינכרוני זה אומר שאני שולחת את זה לוורקרים, הם בעצמם, אחד מהם יהפוך להיות קליינט, ינהל את הריצה, ואני אקבל את התוצאות לבסוף למטלאב שלי, בזמן הזה יכולתי להמשיך ולרוץ. המטלאב זה לא עצר לי את הריצה, אז שלחתי את המשימה לוורקרים, והם שברו את הראש וניהלו את זה בעצמם. יש לנו משהו שנקרא SPMD, SPMD מאפשר לי לקחת איזשהו משתנה שחילקתי אותו להיות distributed, ולהריץ את אותו קטע קוד על כל אחד מהוורקרים, כאשר לכל אחד מהוורקרים יש חלק אחר מהמטריצה למשל. אז למשל חילקתי את המטריצה לארבעה חלקים, שמתי כל חלק מהמטריצה באמצעות משהו שנקרא code distributed או distributed array, וכל וורקר עושה את אותה פעולה. זה בדרך כלל טוב לפעולות ראשוניות שאני רוצה לעשות לפני שאני מריצה
קטע קוד יותר, יותר גדול, לעשות איזשהו SPMD כדי למשל ליצור פונקציה, ליצור איזושהי מטריצה רנדומלית על גבי כל הוורקרים למשל. אז אני יכולה באופן פשוט לעשות את זה עם SPMD. GOP יודע להריץ בין הוורקרים איזושהי פעולה, למשל לסכום את, את כל החלקים או כל המטריצות שיש על כל אחד מהוורקרים. אז בין הוורקרים אני יוצרת איזשהו סכום, התוצאה תתקבל על כל אחד מהוורקרים. אז אם נסכם את מה שראינו היום, בזה שיש לנו יכולות להריץ באופן מפורש, באופן מקבילי על גבי המטלה, באמצעות שימוש בחומרה נוספת, אם זה באופן לוקלי, הליבות שיש לנו במחשב, או אם זה קלאסטר, אם יש לנו קלאסטר של מחשבים. יש לנו פונקציות מובנות שיודעות לקבל את הדגל ולהריץ באופן מקבילי. אנחנו צריכים בשביל זה שיהיה לנו את ה-Parallel Computing Toolbox, אנחנו צריכים שיהיה לנו Parallel Pool פתוח. אם ה-Parallel Pool לא פתוח, מה שיקרה זה שפשוט הוא יפתח אותו, ואז אנחנו נצטרך לחכות כתלות במחשב ובמערכת הפעלה, לחכות כמה רגעים עד שיפתח ה-Parallel Pool ואז ירוץ. כלומר, גם אם ה-Parallel Pool לא פתוח, הקוד שלנו פשוט יפתח אותו לבד, וגם נוכל אם צריך לעשות את הפרוטוטייפינג על גבי המחשב האישי, ואם נרצה להעלות את זה לסקל יותר גבוה, נוכל לקבל בעצם ריצה על גבי קלאסטרים ולהרוויח יותר זמן. אז זה בעצם מה שרציתי לספר לכם היום, אני מקווה שהפקתם מזה קצת תובנות, ושתוכלו להשתמש בזה בעתיד בקוד שלכם, ולראות האם הקוד שלכם יכול לרוץ מהר יותר. אנחנו גם פה כדי לעזור, אז אם אתם צריכים עזרה בהבנה האם הקוד שלכם מתאים בעצם לעיבוד מקבילי, אילו חלקים בקוד, אתם יכולים ליצור איתנו קשר בסיסטמטיקס, ואנחנו נעזור לכם בחלק הזה.